הממשלה אומר הערב שביום שני הוא יצא למצרים לפגישה עם הנשיא מובארק לקראת חידוש השיחות עם הפלסטינים. נתניהו אמר את הדברים בכינוס פעילים לקראת ההצבעה ביום חמישי. שם נמצא כתבנו בועז שפירא. שלום בועז. שלום לכם. אכן, הדברים הפתיעו כאן את הנוכחים. זו ידיעה חדשה. היא באה על רקע של חידוש השיחות עם הפלסטינאים, שראש הממשלה כבר מדבר אליהם כדבר ברור. ראש הממשלה בוחר לומר את הדברים כאן בכנס הליכוד, ולהוסיף ולומר, אף אחד לא ילמד אותי לשמור על ירושלים. אלה דברים שנאמרים בעיצומו של עימות קשה בתוך הליכוד, לקראת בחירות בסוף השבוע במרכז הליכוד, בין ראש הממשלה, כפי שהוא מגדיר, לבין משה פייגלין, שאותו מכנה מי שעומד בראש תנועה משיחית וקיצונית ושולית, ומזהיר מפני האיש הזה שהוא זר לליכוד. על העימות המחריף בליכוד לקראת הבחירות בסוף השבוע, הנה סיפור הליכוד היום. נתניהו ראש ממשלה אהוד בליכוד ללא מתחרים. כוחו של פייגלין מוגבל. מה זה כוח? אנחנו 9-8% מכלל חברי המפלגה במרכז, אנחנו אולי 5%, עזוב אותך מכוח. ובכל זאת זה נראה כמו קרב שקול בין נתניהו לבין פייגלין. עם מלא חשש נתניהו מהפסד בהצבעה מוחרתיים במרכז הליכוד, הוא לא היה יוצא היום לנתניה, אשקלון, תל אביב, ומחר לצפון הארץ במסגרת מסע שכנוע נמרץ. לדברי לשכת ראש הממשלה, נתניהו והשרים מממנים את הכנסים מכיסם. אנחנו לא תנועה משיחית וקיצונית, אנחנו תנועה לאומית וליברלית. אבל יש קבוצה שולית וקיצונית שהיא מנסה לפורר את האחדות הזאת, והיא באה להטיף לי, להטיף לבני בגין, לבוגי יעלון ולכל השרים שנמצאים כאן, להטיף לנו. הם אומרים לנו, אתם לא שומרים על ירושלים. הוא צריך, על מנת לסגת מירושלים, על מנת לחלק את ירושלים, להתנתק מירושלים, הוא צריך רק דבר אחד, רק דבר אחד מונע בעדו בשדה הפוליטי, ואת הדבר הזה הוא צריך למסמס, וזה הליכוד, לא שום מפלגה אחרת, לא ליברמן, לא לישי, כולם מבינים את זה. נתניהו מעריך שאם ייבחר כעת מרכז חדש לליכוד, יגבר כוחו של הקו הניצי הפייגליני, שיקשה על ראש הממשלה לפעול. לבקשת נתניהו, חברי המרכז יצביעו מוחרתיים אם לדחות את הבחירות ולסלול בכך לנתניהו מסלול ירוק לתהליך מדיני.